הרב, אז שאלתי, הדינים, איך הם יורדים לעולם? הדינים והאיסורים והגבורות לעולם. אם זה על ידי עוונות שהבני אדם עושים, אז אם זה תינוקות שנשבו, תינוקות שנשבו. הקדוש ברוך הוא לא עשה להם, כפה עליהם משהו, בגללם ירידים לעולם. אם זה אנחנו, זה... אז טוב לדעת, אם זה בגלל עוונות שלנו, זה... אנחנו צדיקים גמורים. כן, אנחנו צדיקים גמורים, אבל עדיין צריך לעשות תשובה. מי שלא נרפס על ידי האדם, אז... אבל... אמרתי את זה בעיתול, כאילו, אנחנו צדיקים, כאילו שאנחנו צדיקים... לא, אני... אנחנו באים עם כל השאלות. אתם שאלו בפשטות, זה מה שמורת ההדינים והיסטורים לעולם? טוב, אני אראה, זה משפטיך תאום רבה. זה לקדוש ברוך הוא יש הרבה חשבונות. כי זה לא חייב להיות... גם תינוק שנשבע, הוא יכול להוריד עדיין דינים. מה, הקדוש ברוך הוא שם אותו במצב שהוריד את העולם? יש לו בחירה, באגרוף שנותן לחבר שלו, היה לו בחירה באיזה עוצמה לתת. אם לשלוח אותו לחצי שנה לבית חולים או רק לחודש לבית חולים. לשלוח אותו לחודש לבית חולים, אין לו בחירה. אבל למה הגברת את זה לחצי שנה? לא, אני התכוונתי, אמרתי את זה קצת בבדיחות, אבל הכוונה, גם לתינוק שנשבע עדיין יש בחירה. יש בחירה רק היא נעלמת מאיתנו. אתה מבין? זאת אומרת, אדם נולד, אז, נכון, אתה צודק, לא, אין לו בחירה לגבי העניין של שבת, כי הוא תינוק שנשבע. אבל להיות אכזרי ורע, עדיין יש לו בחירה. מבין? אז הפשטות זה המעשים שלנו. כל המעשים שלנו זה בפשטות מוריד הדינים והאיסורים לעולם. אין פה מה... אני אגיד לך, אוקיי, זה נושא קצת רחב, כי יש פה גם חשבונות של העבר. ותיקון הנשמות, ובירור הרפח, יש פה הרבה דברים, לכן אני לא ניכנס לזה. אם תרצה, תשאל, כי זו נקודה חשובה, באמת זו שאלה חשובה, רק קצת צריך להאריך, וזה לא הזמן עכשיו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.